השליחות שלנו מאוד מיוחדת, ולכן אני כותבת יומן. גם הסיפור הבא מהיומן שלי. יום אחד הלכנו לחלק נרות שבת בכפר בקסו. היו כל כך הרבה בנות עד שנגמרו לנו כל הנרות, וגם נגמר לנו הכסף. ראינו שיש עוד המון בנות שצריך לחלק להן נרות ולספר להן שיש הערב קבלת שבת וסעודה בבית חב"ד. לא ידענו מה לעשות. היו לנו שתי אפשרויות, או לקנות נרות ולחזור לדרמקות ברגל, או לשלם לריקשה ופשוט לחזור הביתה. רצינו להמשיך